תקשיב, יש פה איזה ימה. נכון, נפש חודרת פנימה. אני בכל קודם למנשה. מרגריטה טעות. זה לא הבגדים שלי. הקצב עולה, רפח מתבונן, שחור ופושי, נוגעות ברגליי, לילה ביום, כמו בחלום, מרגריטה. תגיד, אתה מנת את עצמך? שנפרדת אליי גופים. יש רופטון. האושר זורם. והבלוס זה לא. והחוקי. היידה! Bueno, ahora vamos a hacerlo como yo me llamaba, dale. Hacer el 1, 2, 3, 4, bueno. Opa, dale a qué. Dale. Margarita, hace lo mismo. A mi charlacer. את אור הנפש חודרת מימן מרגריטה טעות מרגריטה את נשאר לך סניוריטה אני כבר ופרמר ומימן תכף אני אמחל אותך מרגריטה טעות